אני חושב שיש לי הכבוד והמזל והכיף הכי גדול בעולם. בעצם הייתי רוצה להיות מאוד עשיר ולחלק כספים למי שנראה לי שמגיע לו, אבל אני לא, אני כנראה גם לא אהיה. אז, אבל המצב הזה שבו אתה יושב במקום, שמקום שיש לו איזו חשיבות תרבותית ואתה יכול להגיד כן למשהו, אז זה באמת כיף אדיר. את העבודה כמו שהבנתם עשתה תמר. אני הייתי רק רוח הקודש, זה תפקיד נחמד לפעמים, לא תמיד. אבל אני רוצה להגיד לך, מתי, מה שלא אמרתי לך, שלקח לי בדיוק 4 שורות להחליט. יש סופרים שאתה צריך לקרוא את כל הטקסט ולראות שהטקסט כולו הוא עומד ומשכנע, ויש כאלה שאתה רואה שיש בקול חדש שמאוד מוצא חן בעיניך, ויש רשימה שכמה אנשים מאוד מכובדים ברשימה הזאת, אצלי חלק מהאנשים יודעים פה. ואני חושב שמתי פותח לנו את הראש שלו. זאת אומרת, מי שקורא את הספר הזה רואה את הראש של מתי פתוח. אני נורא מצחיק, אבל פעם טלי לצוביצקי באה לבקר אצלי בבית, ויש לי חדר עבודה שאחרי שהיא ביקרה פה הבנתי שאסור לי להזמין הרבה אנשים אליו, כי אמרה לי, זה נראה כמו המוח שלי, והוא מלא כל מיני יצורים מיתולוגיים וכאלה, כל מיני דברים מופרעים. ואני חושב שמתי פותח לנו את הראש שלו, ואני חושב, אני מוכרח להגיד את זה, למרות שזה מסיבה לכבודך, אחרי יאנה, שקורה, ואני בטוח שתסכימו, קורה פה משהו מאוד חדש. אני חושב שיש קבוצה של אנשים צעירים שהם עושים שינוי שהוא לא, שינוי קוני, של קפיצה, ולא שינוי של המשך. אפילו אתה קצת דיברת על זה, אני חושב. זאת אומרת, זה שינוי שלא הולך בנגד למה שקרה קודם, אלא שינוי שיש לו איזה לידת ונוס כזאת, איזו מהפכה כזאת, עם שורשים ספרדיים, מזרחיים, ו... רוב הסופרים הם גם קוסמופוליטיים יותר ממה שהיו קודמיהם, והם גם יותר חשופים למדיות אחרות וככה, אבל יש פה איזה קפיצה נחשונית, והספר הזה הוא קפיצה נחשונית לפעמים מפחידה. זאת אומרת, אתה לא תמיד רואה, אתה חושב שבין במסע שאתה אומר את זה, ולמדתי, הדרך בין, אמרתי שני משפטים, הדרך בין אבן דרך אחת לאבן דרך שנייה לפעמים רחוקה ולא ברורה. אז זה לא מהלך בטוח שאתה נכנס לתוכו. אני גמרתי לקרוא היום את הספר החדש של אבן יהושע, מאוד נהניתי, ואתה יודע בדיוק לאיפה הוא הולך מתי. זאת אומרת, פה יש דברים שאתה לא יודע מאיפה זה בא לך. ואני חושב שזה חלק מההנאה והכיף והאתגר שיש בספר. אז אני מאחל לך המון הצלחה, ואני מבטיח לך שיהיה לך בית. תודה רבה.